הרגע מיוחד, והוא ימשיך להיות ככה, זה לראות את משפחת צוק. האירוע הזה הוא כבר שנה 11, כשהנכדה הקטנה שהייתה בת שנה, שהיום היא בת 12, ש-11 שנים שהיא משתתפת כל שנה, בהתחלה על הידיים של ההורים, לאחר מכן כמשתתפת בעצמה, חוויה בלתי רגילה. אנחנו אסירי תודה גם להנהלת בית הספר, גם לצוות המורים והעובדים, במיוחד לצוות החינוך הגופני שבלעדיו זה לא היה קורה בכלל. ואיך שלומי אומר? שאלתי את שלומי, זה ממשיך? זה אומר, מה זאת אומרת? זה כבר במערכת של בית הספר. כל זמן, מבחינתי, כל זמן שיש בית ספר של הנשיא, הפרויקט הזה מתקיים. כיף להיות ככה, כל שנה איך זה משתדרג ומקבל מימדים חדשים ורעיונות חדשים וצוות... צוות הספורט של בית ספר, כל המורים, כל הזמן חושבים יצירתי, איך לאתגר יותר את הילדים ואיך להפוך את זה ממרוץ דני צוק ליום אתגרי וספורט לזכרו של דני צוק. מקסים ומרגש כל שנה מחדש. התלמידים שלנו מאוד מתרגשים, מגיעים לאווירה מאוד חגיגית, מתחרים בדיוק כמו הילדים בכיתות התאומות שלהם, בשל הנשיא, אין הנחות, שלומי לא מקזז לנו בשום דבר, חייבים שלושה מקצים, חייבים לעמוד בתנאי מדידה שכולם עומדים, על פי הגיל הכרונולוגי שלהם, ומצליחים להגיע להישגים מאוד יפים, אני גאה בהם. דרך אגב, היום הזה הוא מיוחד, כי התלמידים משכבה חטיבה עליונה, הם אלה ששופטים, וזה אירוע שכולם משתלבים. גם מורים, גם תלמידים שופטים וגם התלמידים עצמם שמתחרים. אנחנו פה בתחנת נינג'ה ישראל ביום האתגרי. יכולים לראות את התלמידים פה מטפסים וקופצים. הנה התחנה של הכדורים, צריכים לעבור פה מעל הצמיגים. הנה קופצים. בעיניי זו התחנה הכי טובה, הכי כיפית. כל אחד יכול לעבור אותה. נחמד מאוד פה. היום ספורט היה דווקא סבבה עד עכשיו, אני ממליץ על היום ספורט האתגרי הזה שם, זה היה טוב, ואחלה, אחלה יום. אנשים נהנים, כיף, מרגיש זרימה, אנשים פה מתאמנים, עושים את מה שהם צריכים, וסבבה סך הכל. גיבוש כיתתי, גיבוש שכבתי, חשיפה של המורים לפעילות של צוות חינוך גופני. במיוחד כפעילות C, וכמובן לשמר את זכרו של דני, שהיה איש אוהב ספורט, וכל בוקר היה מקבל אותנו עם עיתון הספורט. אנחנו מאוד מתרגשים.